אני יודעת. א', אנחנו נורא נורא קרובים כרגע. אז הפריים באמת נורא נורא קרוב כרגע, וגם אני יודעת, אני לא הייתי פה הרבה זמן. אני רק אגיד שקיבלתי איזושהי החלטה בחיים, שאני עושה רק מה שעושה לי טוב. וכשמשהו זורם לי ובא לי בטוב, אני עושה אותו. וכשמשהו מרגיש לי לחוץ ולא בא לי בטוב באותו רגע, אני לא עושה אותו. אני ממש ממליצה לכם לאמץ, לאמץ. אני מאוד עסוקה, אני מאוד עסוקה עם המותג שלי, אני מאוד עסוקה עם הילדים שלי. זהו, אני סיימתי להתנצל על זה שלא הייתי פה הרבה זמן, ואנחנו ניכנס לעניין. כמו שאתם רואים, אני מאוד מאוד כתומה, אבל בעיניי בקטע טוב. עשיתי שילזוף מלאכותי הכי עמוק והכי כאש שיש אתמול. תראו את הידיים שלי. למה אני מציינת את זה? כי היום אנחנו נצטרך להתאים את הגוון. מק שלחו לי את ה-Studio Fix Everywhere All Over Face פן, בגלל זה אתם כל כך קרובים עליי. אני חושבת שכשעושים סקירה על מוצר איפור, זה צריך להיות קרוב. בוא נראה שאין לי לכלוכים בעיניים. האריזה מגניבה ומיוחדת, ואפילו אתמול בלילה, אני לא צוחקת, הראיתי את זה לעידן, ואמרתי לו כזה, תראה איזה מגניב מקוציו, ואז עידן אמר לי, תביא, אני רוצה לראות, ואז הוא יסתכל מקרוב, ואז הוא אמר לי, וואו, זה באמת מגניב. איזה גוון אני חושבת שאני אהיה? אולי NC40? אני חושבת שבדרך כלל אני אהיה NW20, אבל עם השיזוף הזה, לא. אוקיי, אז מה בעצם? שיט, נפל לי. טוב, אז מה הקטע שלו? זה את קונסילר, הם קוראים לזה את קונסילר ומייקאפ במוצר אחד, כיסוי מלא עד 36 שעות, תמיד בפני מגע, מריחות ומים, מרקם כליל, מעניק לחות, גימור מט טבעי. טוב, שימו לב, מורידים את הפקק הזה, ואז מורידים את הפקק הזה, ואז בעצם לוחצים על הפן מאחורה, אז יוצא החומר. שיט. בואו נבדוק את הגוון הזה, זה NC40. אני בהלם, אני בהלם שאני NC40. זה אומר שבאמת שיזפתי את עצמי המון. וואו, אני בשוק, כי אני מתאימה את זה לגוף. טוב, אני כאה. אני מנסה את זה גם עם המברשת ששלחו לי, נראה לי שהשיקו את זה יחד ביחד, זה 171S. הוא אלכסוני, כמו שאתם רואים, שטוח, באמת מסוג המברשות והשיער שמתאים מאוד לדברים נוזליים, ואני מאוד אוהבת את השייפ, ואני מאוד אוהבת איך שזה מניח. אוקיי, בואו נסתכל רגע, כי כבר הנחתי קצת, הוא באמת דק, מאוד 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 דק. מה שקצת מוזר אבל עם האפליקטור זה, כאילו, אני מורה לשים את זה על גב כף היד, או פשוט לעשות כזה דבר, כאילו, אני מפחדת. אני קצת מפחדת שזה ישפריץ על כולי, אבל אוקיי, בואו נמשיך לטשטש פה את העניינים, נשים עוד קצת. יואו, הכיסוי מושלם, וואי מהמם. I'm in love? וואו, I'm actually in love, ברמות. אתם קולטים את זה? אוקיי, הדבר היחיד שכאילו לא הבנתי, זה כאילו האפליקטור הזה, כאילו למה, כאילו מה, אני אשים את זה פשוט על גב כף היד, ואז נעשה כזה דבר? בואו נמשיך, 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 נמשיך. יואו, אני עדיין בהלם שאני NC40. רק כאילו האריזה לא ברורה לי. לא ברור לי, לא ברור לי למה. כאילו מגניב, אוקיי, זה שונה, זה מיוחד, לא ראינו כזה דבר. אבל אם בפועל זה פשוט כאילו מייקאפ, אז למה? אני כן אוהבת שזה שומר כאילו על, זה כזה airtight, וזה שומר על סטריליות וכאלה, אבל כאילו כזה. נראה לי אני יותר נהנית לשים את זה ישר על הפנים. אני כן נוגעת עם זל בפנים, כן? whatever. כאילו כל מה שאני יכולה לשים ישירות על הפנים, אני מעדיפה משל סתם ללכלך כזה את גב כף היד, you know what I mean? אני לא אגיד גימיק, אבל זה כן פשוט ניסיון, ממש ממש ניסיון, כאילו להיות שונה ומקורי באריזה, שאני מעריכה, שלא תבינו אותי לא נכון, כי זה מאוד קשה. אז אני מעריכה את זה מאוד, אבל האם אני חושבת שכאילו האריזה הכרחית כאן? לא. אבל אם אנחנו נתייחס רגע לחומר שבפנים, אימאלה, זה מושלם. תראו איזה יפה זה. גם המברשת הזאת באמת טובה. הם אומרים, אוי שיט, הנה אתם רואים מה קרה? זה היה ככה על השולחן, ואז באתי לשים את הפקק, שמתי את הפקק, זה לחץ על הכפתור, ואז הוציא לי חומר בפנים. אז שימו לב שאתם סוגרים את זה, תעשו את זה באוויר. לא לעשות את זה על השולחן. אם אתם שמים לב, אני לא יודעת אם אתם שמים לב, הגוון טיפ טיפונת מתחמצן, אתם יכולים לראות שברגע שאני שמה אותו על הפנים, אז רואים שהוא כאילו לא בדיוק כמו האזור איפה שהתייבש, אבל זה לא מפריע לי,
כי זה בכל זאת מתאים לי. יש אזורים קטנים קטנים, נגיד כמו ביובש באף, שהוא אבל קצת מינורי, מינורי, זה רק אם אני אהיה הכי קטנונית שיש, אבל תקשיבו, זה יושב באמת נורא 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 יפה. I'm loving this. אני לא ציפיתי שאני אוהב את זה ככה. אמיתי, אני אומרת לכם, לא ציפיתי. הם אומרים שזה גם יכול להיות קונסילר. אני הולכת, נראה לי, להשתמש ב-NW25 לקונסילר. אז זהו, נגיד עכשיו, כאילו מה, אני אעשה ככה? אני מפחדת שיצא לי הרבה. אני אשים על היד. שימו לב, צריך לסובב את זה קודם שמאלה, ורק אז אפשר ללחוץ. ואז יוצא החומר. שמה שאומר שאם אתם לא רוצים שזה ילחץ לכם נגיד בתוך התיק, אז פשוט סובבו אותו בחזרה, ואז זה נועל את הדבר הזה. נגיד מה שקרה לי מקודם, לא היה קורה אם הייתי נועלת את זה. אז NW25, ננסה קצת לקונסילר. אני לא יודעת מה דעתי על זה כקונסילר. זה קצת כבד, כן, זה קצת כבד לי לקונסילר. נכון הם אמרו אבל שהגימור מת. לא מת, לא מת טבעי. זה לגמרי גימור לחוטי. שאולי עם הזמן, סליחה, אני רק מנגבת פה את היד, בוא נראה. כשאני מנגבת את היד אני קולטת שזה באמת כזה יתקבע ויתייבש. I'm living for it. וואו. טוב, אני חייבת רגע לפני הפידור שתראו, כי it's so pretty. לפני שנפדר את זה רגע אני אעשה קצת קונטור וכאלה, כן? הרבה שואלים אותי למה המברשת הזו, זה הבייבי איירברש. היא כמו האיירברש של המייקאפ, פשוט קטנה, והרבה שואלים אותי למה זה. אז זה יכול להיות או לכזה מייקאפ נקודתי וכאלה, אבל אני מתה על זה בשביל זה. ממש לתפוח קרים ברונזרס, דברים כאלה. סמקי קרם גם. זה מצחיק בדרך כלל הקונטור הזה, נורא נורא כהה עליי, אבל בגלל שאני מנסי 40 על הפנים, אז קושי רואים אותו. לאחרונה אני ממש אוהבת להשתמש בקריסוויז להצללות אף. אני יודעת ש... הוצאתי את המברשת The Nozzle בשביל הצללות אף, אבל לאחרונה אני שמה לב שפשוט זה הפך להיות The Nozzle, זה כאילו המברשת קונסילר שלי, וזה הפך להיות המברשת הצללות אף שלי. רק בא להראות שכאילו אין חוקים עם מברשות, פשוט תמצאו את מה שנוח לכם. ואצלי זה גם מראה שכאילו יש לי כאילו תקופות עם מברשות. אז יש לי תקופה שאני אוהבת את המברשת הזו לזה, ותקופה שאני אוהבת אותה למשהו אחר. תרשמו לי למדתם בתקופות אם גם אתם ככה, אם יש לכם תקופות עם המברשות שלכם. בואו נוסיף פודרה. אוקיי, רגע, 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 אני גם שמה לב פה למשהו. בזמן שאני כאילו עושה דברים אחרים, כאילו it's settled, ופתאום זה נראה לי הרבה יותר כבד ממה שזה היה נראה בהתחלה. אני הולכת להגיד כזה דבר. אל תשימו הרבה מהחומר. בהתחלה שמתי ממש מעט השכבה הראשונה הזאת וזה היה מושלם, ואז כאילו לאט לאט בניתי עוד ועוד ועוד, ולדעתי זה היה too much. אז לא לשים הרבה מזה, כי זה יכול לראות כבד. אבל אני עדיין מאוד אוהבת. אוקיי, בואו נפדר אותך. רק בשביל לייבש את זה, לא בשביל, לא בייקינג, ולא לתת כאילו עוד כיסוי או משהו כזה. אוח, that looks good. מה דעתך על המייקאפ? מה זה של מייק? אני גם קניתי אותו. הוא טוב, אני אהבתי אותו. איך הוא יושב עליי? יפה. אני נראית זקנה? מתחת לעיניים קצת. מתחת לעיניים קצת, אבל הפנים לא. אז זהו, אז הוא עובד טוב כמייקאפ, אבל פחות כקונסילר. כן. אבל הוא מתחמצן, אני מלווה רוצה להחליף אותו. אז זהו, אני בדיוק אמרתי שהוא התחמצן, כן. הוא ממש, כאילו, ממש מתחמצן. אחרי שעשיתי ככה, הוא מחליף צבע. ממש, ואיזה גוון לקחת? אני יכולה לנחש? NW25. לא. NW אבל. כן, 18 נראה לי. מה? מה זה קשור? כי באתי בלי איפור. לא, זה נורא בהיר בשבילך. נכון. לא, אתה צריך NW25. האם היה לקחת יותר בהיר? כי הוא מתחמצן. הבנתי. בחנות אמרו לך שזה מתחמצן. אוקיי. אז רגע, זה לא תואם לי לגוף? כי אני כאילו שיזפתי את עצמי. לא, זה קצת כתום לך. זה עוד יותר כתום מהגוף? כי הייתי כתומה גם לפני. כן. אוקיי. וגם פה זה לא יושב לך יפה, את יודעת? לא? לא. זה קצת מנגיש לך את הסמייל. אז מה אנחנו החלטנו, שזה מייקאפ לגיל 30 ומטה? אפשר להגיד. קצת צומק, אני אשתמש היום במדיום דארק. זה שילוב ככה של כל הצבעים.
יאללה, נעשה איפור הכי זריז, נסיים את הלוק. אני שמה מאסקרה מבלי להגיע לתריסים היום. ובטוח אם אני לא אגיד איזה מאסקרה זה, כולם ישאלו, אז זה המאסקרה מהמותג שלי, The Eye Catcher. ואני הולכת לשים את הגלוס הזה של אסנס על השפתיים, למרות שאני יודעת שהוא כואב רצח, אבל הוא כן יפה. אני אפילו לא הולכת למלא את הגבות שלי, נראה לי היום. זה שהגלוס כל כך שורף בשפתיים, גם באמת מעיד שזה לא בריא. אז אל תלמדו ממני, אל תשימו אותו פשוט. לא יודע, זה פשוט פה לידי הגלוסים שאני באמת אוהבת, הם כולם למעלה בחדר שינה שלי, אז יאללה. אוי, זה קצת יוצא ורוד מדי עליי פתאום. אני כל כך כתומה, זה יוצא נורא ורוד עליי. לסיכום, עכשיו אתם רואים למה צריך להיות נורא נורא קרובים. תסתכלו טוב טוב טוב. כן רואים את המרקם, שנן הגבוביות, כן רואים את זה כאן כזה. אבל, כאילו, סך הכל, להגיד לכם את האמת, I really like it. I really really like it. כמובן שאני צריכה לשחק עם זה עוד, ועם רושם ראשוני מאוד קשה באמת לתת חוות דעת או המלצה למוצר, אבל בינתיים אני ממש אוהבת את זה. כמובן שנבדוק את נושא העמידות, אז אני אהיה עם המייקאפ היום כל היום, ואני ארשום למטה בקופסת המידע מה דעתי על העמידות, אז אל תשכחו לקרוא שם, כי תמיד יש מידע משלים למה שהצגתי בסרטון. שיהיה לכולם המשך יום נפלא, היה לי כל כך כיף להיות פה איתכם, ניפגש בסרטון הבא. ביי!